אני דקלה ממה שקל 48. היום אנחנו עושים חומוס עדשים. אז אני רוצה לדבר למה חומוס עדשים ולא חומוס מגרגרי חומוס. אז למה לא חומוס? כי חומוס מתקלקל הרבה יותר מהר, וגם הוא הרבה פחות בריא מעדשים. עדשים יש בהם הרבה חלבון, הם מאוד בריאים, והתוצאה היא תוצאה שהיא מאוד דומה ולדעתי יותר טובה. וגם הרבה פחות זמן, בואו נדבר על זמנים. תוך רבע שעה יש לכם חומוס מטורף. אז איך עושים את זה? אנחנו שמים סיר עם מים רותחים. ברגע שהמים רותחים אנחנו שמים את העדשים ומחכים 10 דקות על אש גבוהה. אם זה מאוד גבוה ועולה קצף בסיר, פשוט מנמיכים קצת את האש, כי זה צריך שיהיה תנועה במים כדי שכל העדשים יעשו. מסננים את זה קצת, לא לשטוף הרבה כדי שלא ירד כל החומר שלהם, יש להם המילן כזה, אז לא לשטוף את זה הרבה, לשים בתוך מג'מיקס. אחרי זה שמים את כל יתר המרכיבים, שזה לימון טרי וזה שום וקצת כמון וצ'ילי. מערבבים את זה טוב טוב בלי טחינה. למה? כי טחינה יש לה עניין שהיא מסמיכה מאוד. וברגע שנשים את הטחינה, החומוס לא ייתכן כמו שצריך. אז מתחילים במרכיבים, הכל חוץ מטחינה, טוחנים טוב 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 עם קרח. ותחוזר לכם לראות קרח במתכון. העניין של הקרח הוא פשוט לקרר כמה שיותר מהר את העדשים, כדי שזה יחזיק יותר זמן. ברגע שיש לנו מעמד ביניים של טמפרטורה, האוכל מתקלקל יותר מהר, ואנחנו רוצים שהחומוס יישאר לנו במקרר. אז אנחנו שמים קרח, ישר לעלות את הטמפרטורה, טוחנים את הכל ביחד, מוסיפים את הטחינה, ויש לכם חומוס שאתם לא תצטערו עליו.